אנחנו שוב עם דוד לוי, הוא אומר שיש לו משהו מיוחד להגיד, בוא נראה. אנחנו התחלנו את המסע המופלא הזה עם יום הולדת למשה. ואנחנו מסיימים את המסע המופלא הזה עם יום הולדת למירה. לפני 10 דקות חגגנו לתשעון ישראל, חגגנו לה יום הולדת. אז מזל טוב. תודה. הרבה בריאות, אושר. נהנינו מאוד מהטיול. סוף מוצלח ליום הולדת. זאת הייתה מתנת יום הולדת למירה. מקווה שהיא נהנת. מאוד, מאוד. אין לי מילים. טוב, מזל טוב. תודה. רק לציין שדוד תמיד מארגן לנו את האירועים של בורגמן צפון. זה דוד מארגן. רק דוד מארגן. אוקיי, טוב. תודה. מועדון בורגמן is number one. שלא ראו אותנו בכלל באתר, יכול להיות דבר כזה? ברעיון כן, זה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. רגע, אבל הרעיון הקודם לא ראו. אה, ראו, אני עשיתי כבר איתכם. לא, משפט קצר ולא ראינו כלום. באגם. אז הנה, בוא. לא הבנת את זה? הבנתי, כן. אז רגע, עכשיו זה יהיה באתר? כן. מה שאנחנו רואים? כן. נו, מה? אנחנו... במטוס, סוף הטיול, מה? סוף הטיול, אנחנו... מה החוויה? קודם כל, אנחנו מודים לצוות המוביל, וגם לאיש שעשה לנו את ה-GPC, את ה-GPS. אחר כך. אנחנו נהננו מאוד מהטיול. אנחנו שמרנו על המקום שלנו בטיול. נהננו באמת באמת מהנוף, הנוף היה מרשים, האווירה הייתה בסדר, אנחנו... מאוד חמה הייתה האווירה? תרתי משמע. באווירה? לא, היה בסדר, באמת נהננו, ואנחנו מצפים לבוא לטיול הבא עם מסלול חדש ונהנות. גילדה, תוקחי משהו גם לאתר. אני מצטרפת ומחזקת את הדברים של היום. אוקיי, תודה. תודה רבה.